היי, תודה שחזרתם, תודה שבחרתם להאזין לי. רציתי לספר למה בכלל רציתי להתחיל לעשות את הפודקאסט הזה. אני בגיל 17 הגעתי לגמר של הכוכב הבא, מה שהפך אותי באופן אוטומטי ליותר פומבית, ועד היום יש אנשים שמדברים איתי וזוכרים אותי, שואלים אותי מה קורה ומה עם המוזיקה שלי, ואני מרגישה שאף פעם לא הייתה לי באמת פלטפורמה שהצלחתי להתבטא בה באופן הכי אותנטי שיש, ורגע לספר יותר עליי, ואיך אני קיבלתי את כל התהילה הזאת, ועל הדיכאונות שהיו לי, ועל מה שקורה עכשיו בחיים שלי. חשבתי שזאת יכולה להיות פלטפורמה טובה, פה, דרך פודקאסט, יוטיוב, ספוטיפיי, לדבר איתכם ככה מלב אל לב, ואולי גם זה יעזור למישהו אחר בצד השני. אז מי שמכיר אותי יודע שאני מאוד מאוד אופטימית וחיובית. ואם אתם לא יודעים את זה, אז אתם תדעו את זה גם בפרקים הבאים ובהמשך. אני כן רוצה לספר ולהראות גם את הצד השני, כי זה לא משהו שהיה ככה תמיד. אני מרגישה כאילו אני יוצאת מהארון. אז אני סבלתי ממש ממשהו שאף פעם לא ידעתי איך לקרוא לו. השם היחידי שהיה הכי מתאים זה מחשבות אובדניות. בגיל 11 פעם ראשונה שמחשבה כזאת עלתה לי בראש, וסבלתי מזה מאוד עד גיל 21. בעצם זה התבטא בכל מיני דברים שאולי היום אני יכולה לקרוא להם סוג של התקף חרדה, שהדרך לרפא ולצאת מהלופ, הפתרון היחידי שהיה לי בראש זה רק להיעלם מהעולם הזה. התפרצות מאוד מאוד גדולה של הדבר הזה היה בשירות הצבאי שלי, ובאמת גם בחרו לסיים לי את השירות מוקדם, מסכנה ממשית לחיי. זאת הייתה באמת תקופה מאוד מאוד שחורה, שלא חשבתי שאני אדבר עליה בפומבי, וממש ניסיתי גם להסתיר אותה. ובעצם אחרי הצבא שראיתי שזה לא משהו שהוא עובר, אז ביקשתי פעם ראשונה עזרה, והלכתי לפסיכיאטר. גם לפני זה ראיתי 2 מטפלות לתקופות קצרות, בגיל 15 ו-17. פשוט לא באתי מבית עם כסף, באתי מבית שלא היה לו אקסטרה כסף לפסיכולוגים, ואת האמת שגם ההורים שלי לא כל כך האמינו בזה, כשבדיעבד גיליתי שהיועצת של בית ספר, כבר בבית ספר היסודי, המליצה להורים שלי לקחת אותי לטיפול, אבל הם לא חשבו שזה משהו שיעזור לי. ותמיד הייתי מאוד אינטליגנטית ומסתדרת חברתית, אז אף פעם לא חשבו שיש לי באמת בעיה שצריך לטפל בה, וההורים שלי גם היו מאוד עסוקים בבעיות שהיה להם, אז הם פשוט חשבו שהכל בסדר איתי. ובגיל 19 הלכתי לפסיכיאטר, שבעצם הבחן אותי תחת הבחנה שנקראת דיכאון קליני, כרוני, לא מאובחן. הוא נתן לי תרופות, טיפול תרופתי, בכמות מאוד קטנה, והוא שלח אותי גם לפסיכותרפיסטית. אחרי שהתחלתי עם הטיפולים האלה, עברתי לגור עם הבן זוג שלי, ואחרי משהו כמו 4 חודשים החלטנו להיפרד, והיינו כמעט 5 שנים יחד, וזאת הייתה פרידה שהייתה מאוד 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 קשה בשבילי, ומהדירה הזאת, כשהייתי בת 21, עברתי לדירה לבד בפלורנטין. עכשיו כשאני מספרת את זה, זה נשמע קצת מצחיק שילדה בת 21 עוברת לגור לבד בתל אביב עם הבעיות האלה וההבחנות האלה, אבל הייתי מאוד בוגרת והסתדרתי בכל מקום שהייתי בו, והבית של ההורים בעצם לא היה אופציה מבחינתי. הרגשתי שזאת סביבה שהיא לא מקדמת אותי באופנים שאני רוצה להתקדם. ההורים שלי בסופו של דבר הם אנשים שנקלו למשבר כלכלי מאוד מאוד גדול באמצע החיים שלהם, כשאני הייתי בת 15, והם עבדו בעבודות של שכר מינימום מאוד קשה כל יום,
כדי שיהיה לי ולהם אוכל בבית, ואני הייתי ילדה עם חלומות, שבאמת אפשר להגיד שזה בזכותם, כי הם אפשרו לי בכלל לחלום חלומות, כי בזכותם הייתה לי קורת גג והיה לי אוכל לאכול, והייתי בסביבה שהיא בצפון תל אביב, שהייתה סביבה גם שהראתה לי בלי מילים מה זה שפע, ומה כן אפשרי. והיה לי חלומות, וחלמתי בגדול, ובגיל 17 באמת גם הגשמתי חלום גדול. ומצאתי את עצמי, בקיצור, בדירה לבד, בפלורנטין, עם כדורים פסיכיאטרים חדשים, שבורת לב אחרי פרידה, ולא היו לי באמת חברים בשכונה. יצא שהכרתי לאט לאט חברים. התחלתי פשוט את החיים מאפס. פשוט הרמתי את עצמי בעזרת האנשים שהיו לצידי, שתמיד הכרתי אנשים מדהימים שהיו לצידי, והתחלתי ללמוד הוראה לפיתוח קול, במקרה לחלוטין, פשוט בשביל לסמן ויה ללמוד איפשהו, כי הבטחתי את זה למטפלת שלי, כי אמרתי לה שתואר זה לא בשבילי, וגם הרגשתי קצת מוזר לחזור ללמוד משהו אחרי שהגעתי לכוכב. זה היה מוזר, זה הרגיש כמו לחזור אחורה ללכת ללמוד במקום מסוים, אבל איכשהו את הקורס הזה הסכמתי לעשות, למזלי, ונכנסתי פשוט לעולם שהתאהבתי בו ברמות, ומפה לשם התחלתי להקשיב לפודקאסטים באוזניים כל יום על התפתחות אישית, ופתאום קלטתי שאולי דיכאון זה לא כמו שאני חושבת, זה לא איזשהו משהו שהוא מוחלט, שיש דרכים שאני גם יכולה לטפל בעצמי, אם זה לעשות ספורט, התחלתי לעשות יוגה באופן קבוע, ואם זה לאכול תזונה יותר טובה, הייתי כל הזמן אוכלת ג'אנק פוד, חטיפים, ולא מסודר, ופשוט ג'אנק פוד, באמת. אם זה אוכל קפוא מהמקפיא, לא היה לי מודעות שזה לא בריא, ולא הרגשתי שזה עושה לי איזשהו משהו על הגוף שאני צריכה להפסיק. הרגשתי רגילה לחלוטין, זה פשוט תמיד מה שצרכתי. פתאום גיליתי שיש קשר למצב רוח שאני מרגישה ולתזונה שאני אוכלת. וגיליתי שיש קשר לספורט, וגיליתי שיש אולי קשר לגלולות שלקחתי, וגם לאיזושהי השקפת עולם מסוימת. כשהייתי בלופים הלא טובים, האופציה היחידה שעמדה מולי זה להיעלם ולא להיות כאן בעולם הזה. אבל אז גיליתי שיש לי עוד אופציות, שיש אופציה שהכל לטובתי העליונה, שיש אופציה שהחיים ייראו אחרת, שיש אופציה לזה שבכלל תהיה לי פרשנות אחרת לאותה סיטואציה, והתחלתי לכתוב כל בוקר דפי בוקר, ולעשות יוגה, ולקום מוקדם, ולמדתי הוראה לפיתוח קול, והכרתי אנשים מדהימים וחדשים, והמוח שלי גם התחיל לעבוד, כי התחלתי ללמוד משהו שסופר מסקרן אותי. והתחלתי גם להיות בסביבה חדשה. עד עכשיו הייתי רק בסביבה של מוזיקאים, שלפעמים היה בתוך הסביבה הזאת קושי אמיתי, הישרדותי של אומנים שרוצים להרוויח כסף, אבל לא מצליחים, ואין קהל ואין כסף, ויש הרבה תלונות על המדינה ועל כל מיני דברים אחרים, ופתאום הכרתי אנשים אחרים שאוהבים מוזיקה ומתרגשים מזה שאני מופיעה, ובאים איתי להופעות, ורוצים שאני אשיר להם כל הזמן, ומתעניינים בכתיבת שירים שלי, והם באים מעולם אחר, הם באים מעולם שהם לא מוזיקאים, ובמקביל משהו בהדרכה של הפיתוח קול, גרם לי להיות באיזשהו תפקיד שמאוד עזר לי, כי פתאום הייתי למען אנשים אחרים. זה לא היה רק העולם שלי בלבד, פתאום הייתה לי ממש שליחות בעבודה הזאת. רציתי לעזור לאחרים. ובמקרה התלמיד הראשון שהיה ושהגיע לסטודיו ללמוד אצלי, במקרה לחלוטין, הוא מפיק מוזיקלי, והוא עבד עם אומנים כמו דנה ברגר וגבריאל בלחסן, אומנים באמת מהשורה הראשונה, והוא פתאום מביא לי לסטודיו זמרים שעושים אצלו אלבומים. והוא אפילו מספר לי שהוא הלך לכמה מורות לפיתוח קול, והשיעור שהוא עשה אצלי היה
שונה לחלוטין מכל מה שהוא אי פעם חווה. והוא אמר לי, אם את ממשיכה ככה, אני בטוח שיהיה לך פה סטודיו מפוצץ ומלא אנשים. הרגשתי שהוא ממש מאמין בי, ושמה שעשיתי כנראה עבד. הוא סיפר לי שהיה באמת שינוי, והמשכתי והגיעו תלמידים, ונהניתי מזה מאוד. והרוב המוחלט של התלמידים שלי היה בכלל גדול ממני, מבוגר ממני, ואיכשהו בזכות הבגרות שהייתה לי, ובזכות השליחות שהרגשתי, וזה שלמדתי, משהו שם עבד, פשוט משהו שם עבד, ונהניתי מזה מאוד. ואני חושבת שהרבה פעמים קישרתי את העולם של האומנות ושל להיות זמרת וכותבת שירים עם העולם האובדני או הדיכאוני. רק בשנתיים האחרונות אני מצליחה באמת לעשות את ההפרדה הזאת, להבין שכתיבת שירים לא חייבת לבוא ממקום עצוב, והיא יכולה לבוא ממקום שמח, ואפשר ליהנות בתוך סשן כתיבה ולרקוד, ואפשר לכתוב שירים שמחים ומקפיצים, והמוזיקה היא יכולה להתנגן לנו, ושנרגיש אותה בכל מיני תחושות של רגשות. בעצם הדבר שהכי חשוב לי להגיד פה, יש אפשרות אחרת, ואני חוויתי אותה על בשרי, יש אפשרות אחרת לחיות. אני יכולה להגיד שהיום אני בכלל לא עם נטיות אובדניות, זה לא משהו שהוא קשור אליי בכלל, ושתבינו, הייתי, כמו שאמרתי, מגיל 11 עד גיל 21 עם מחשבות כאלה, והיום אין לי בכלל שום קשר ברמה שזה מרגיש לי כאילו הייתי ילדה אחרת, כאילו היה איזה יצר רע שהשתלט עליי ודיבר מתוכי, ופתאום אני מצליחה לראות דברים אחרת, וזה באמת בזכות השינויים האלה שעשיתי, בזכות המון ספרים שקראתי ושאני קוראת, בזכות אנשים מאוד מאוד טובים שהיו פה בדרך, ובזכות זה שפתאום הייתי גם למען האחר, למען אנשים, למען התלמידים שלי. אני יכולה להגיד היום שאני פשוט הרבה יותר שמחה. אני הרבה יותר שמחה. אין לי כבר נפילות של בכי מטורפות. זאת אומרת, אפשר לבכות, אפשר להתאבל על דברים, אבל גם כשקרו דברים מאוד מאוד קשים, כמו זה שאבא שלי יום אחד עבר איזושהי תאונה, ומתפקוד 100 הוא עבר לתפקוד 0, והייתי איתו כל יום, וזאת הייתה תקופה באמת מאוד קשה, אבל אני לא נשברתי כמו פעם. ויותר מאוחר, ההורים שלי נפל טיל על הבית שלהם, וזה היה באמת, זה היה לפני כמה חודשים, ביוני האחרון, וזה היה באמת מאוד מאוד, ועדיין, זאת סיטואציה מאוד קשוחה. לאבד את כל הרכוש ביום אחד. אין רכוש, זהו, מאבדים הכל, וגם הטראומה והפחד גם שיקרה להורים שלי משהו, רק הסיטואציה הזאת של אותו לילה שאני מקבלת שיחת טלפון מאמא שלי כשאני בממד, שאמא שלי אומרת, שרי צורחת, אין קירות, אין בית, כשהיא ממש בתוך האש, בתוך השריפה, לפני שמד"א חילצו אותה. אני הייתי השיחת טלפון הראשונה שלה, ורק זה משהו שהוא, עד היום אני מרגישה שאני עוד צריכה להשתקם ולהחלים ממנו, כשאני שומעת אזעקות, אז יש לי ישר את הפחד ואת הזיכרון הזה, וזאת באמת תקופה קשה, אבל אני לא הולכת למקום כבר של דיכאון או של מחשבות קשות, אני הולכת למחשבות אופטימיות, ואני כל הזמן חושבת איך כל סיטואציה יכולה להיות המתנה הכי גדולה של החיים שלי. בין אם עכשיו אני מצליחה לראות, או בין אם לא. ואני הפסקתי עם הכדורים הפסיכיאטריים כבר לפני לפחות 5 שנים, ואני עושה ספורט באופן קבוע, ואני אוכלת בריא, ואני, את האמת, כבר לא מטופלת בכלל אצל פסיכולוגים או מטפלים. אני מאוד בעד, ואני לפעמים הולכת ככה לסשנים, אבל זה לא משהו שהוא בקבוע. אם את או אתה שומעים אותי במקרה עכשיו, ואתם מרגישים שמה שאתם מרגישים הוא לא אפשרי לשנות אותו, אז אני ההוכחה שזה אפשרי. ואני אומרת לכם, אני הייתי באמת במקומות מאוד נמוכים,
והרגשתי מאוד לבד, עד כדי כך שיש לי פה קעקוע של זאב, וקעקעתי אותו כי פשוט הרגשתי זאב בודד, אמיתי. ואמרתי, אני אקעקע אותו כדי שזה יהיה העוצמה שלי, ולא משהו שאני מתבאסת ממנו. ובאמת, התקופה שהרגשתי בודדה, גם בצורה חלשה ואחר כך בצורה עוצמתית, עיצבה אותי ואני גאה בה, אבל דברים השתנו, והיום התחתנתי ואני גרה במושב, ובאמת כל הדברים שהתפללתי שיקרו, קרו. ואני ממש אשמח להמשיך ולהרחיב על הדברים האלה עוד, ולספר קצת מהתובנות שלי ומה עזר לי, וגם לארח אנשים שעזרו לי בדרך, וקצת לשתף מהתובנות שלהם. וזהו, ותודה לכל התלמידים שלי שתמיד היו שם, והאמינו בי וסמכו עליי. תמיד לראות בן אדם עובר תהליך, זה הדבר הכי מרגש אותי בעולם, אם זה תהליך, כי בסוף זה אף פעם לא רק קול בקוף, זה אף פעם לא רק voice, זה תמיד מלווה בעוד דברים. תמיד האנשים מתפתחים בעוד דברים, בין אם נכוון לשם ובין אם לא. אז בא לי לנצל את זה ולהגיד לכם תודה, אם אתם מקשיבים לי עכשיו. וזהו, שיהיה יום מהמם ומקסים, וניפגש בפרק הבא.